בין העוברים ממדינה למדינה כדי לבקר בה ולחזור למדינתם, קיים הבדל יסודי בין תייר לבין מרגל. אמנם שניהם עוברים ממדינה אחת למדינה אחרת, ומטרות משותפות יש לשניהם, הרי שניהם מטרתם לטייל ולראות ולצלם במחשבתם, וגם במצלמה שבידם, מקומות שונים במדינה שבה הם מבקרים, אבל הבדל גדול יש ביניהם. התייר מחפש ומצלם את כל המקומות היפים והטובים של הארץ, ואילו המרגל מחפש ומצלם דווקא את כל המקומות הפגומים, את החסרונות ואת נקודות התורפה של הארץ, כדי שמשם יוכלו שולחיו להילחם ולהכניע את אותה מדינה. ומכאן מוסר השכל גדול לאדם בחיי היום-יום. בכל בית יש מעלות ויש חסרונות. לבעל יש מעלות ויש חסרונות, וגם לאישה יש מעלות ויש חסרונות. כל אדם הנכנס לביתו דומה לאדם שעובר ממדינה למדינה, ממדינת העבודה למדינת הבית. לפני שנכנס, ישאל את עצמו, כמו בכל מקום, גם בביתי יש יתרונות ויש חסרונות. על דעת מה אני נכנס לבית? על דעת להיות תייר או להיות מרגל? נתאר לעצמנו מצב כזה בביתו של הבעל שנכנס לבית, הכיור עמוס, כלים לא רחוצים, על הקירה עם ארוחה מבושלת מוכנה לבני הבית, בחדר השינה ערימת כביסה שאינה מקופלת, ובחדר הילדים יושבים בניו ובנותיו מכינים שיעורים או משחקים, לאחר שכבר סיימו את ארוחת הצהריים. יש אדם שמבטו נופל מיד על החסרונות, ויש אפילו זס לגלות כיור עמוס בכלים לא רחוצים, או ערימת כביסה לא מקופלת, כי כך יש לו על מה להתלונן. וכך הוא יוכל להוכיח לרעייתו עד כמה היא לא בסדר. לעומת זאת יש אדם שאינו רואה את כל זאת. הוא רואה רק את הטוב. הוא רואה את הארוחה המבושלת, ואת הילדים שאכלו לשובע לאחר שחזרו מבית הספר, וכבר מכינים שיעורים או משחקים, וקל וחומר עם רעייתו גם יושבת איתם, ומסייעת להם באווירה נעימה. אם בכל זאת, לדעתו, סדר עדיפויות אמור להיות שונה, שימצא את הזמן לשבת עם רעייתו לשיחה ולומר לה, אני יודע שאת כל כך תורחת, כל כך משקיעה, מתאמצת בעבודה, מתאמצת בבית, אבל הייתי מעדיף שבמקום לעשות עניין פלוני, תעשי את העניין האחר, כי לראות ערימת כביסה זה פשוט מוציא אותי מדעתי, זה חיסרון שיש לי. כלומר, הוא לא מטיח בה שמשהו לא בסדר אצלה, אלא אני לא מסוגל לראות דבר כזה, אז הייתי מעדיף שאם יש לך זמן פנוי, במקום לעשות כך וכך, תעשי דווקא את העניין הזה. כלומר, במקום לעשות עניין אחר מענייני הבית, תעשי את מה שיותר חשוב ויקר לליבי. אם את מוכנה ללכת לקראתי, זה יעשה לי מאוד טוב. האדם יכול להשיג את מה שהוא רוצה, מבלי להיכנס למחלוקות ולעלבונות, פגיעות, שלאחר מכן ישלם מחיר יקר. אבל כפי שהזכרנו, אדם שנכנס לבית ייכנס על דעת שאני כאן תייר ולא מרגל, אני לא מחפש את החסרונות, אני מחפש דווקא את המעלות. כך גם יזכור שישנם שני יצורים מעופפים שנוחתים כדי להשיג מזון לעצמם, הזבוב והפרפר. ההבדל גדול ביניהם. הזבוב מחפש פצעים ולכלוך ומתיישב עליהם, ואילו הפרפר מחפש פרחים ריחניים ושוכן עליהם. זה תואם זוהמה וזה תואם צוף מתוק. אדם חכם מחפש את הטוב, מחפש את הפרחים, מחפש את הצוף, לא מחפש מה לא בסדר רק כדי שאוכל להתלונן. בלשון המשנה מוגדר אדם כזה כאדם בעל עין טובה. עין טובה, כלומר שמבטו הוא מבט חיובי. הרי כולם רואים את אותה תמונה. האדם שמוגדר בעל עין טובה, הרי זה אדם שכמו משקפיים ורודות מורכבות על עיניו. כשאדם מרכיב משקפיים ורודות, מסתכל מסביב ורואה את הכל ורוד. שחורות, הכל שחור. אשרי אדם שבוחר לראות את הטוב שברעייתו, והאישה בוחרת לראות את הטוב שבבעלה כמו תיירים, ליהנות ממתיקות צוף הבית כמו פרפר, וכמה מסכן אדם שבוחר להיות כמרגל שמחפש רק את החסרונות של הצד השני, וכמו זבוב את הפגמים שיש בצד האחר. הרי התייר והפרפר שחיים מהצוף ומהמתיקות חיים בטוב ובנעימים, ואילו אדם שבא כמרגל וכמו אותו זבוב חייו סבל ומרורים. וכל בר דעת ישקול לעצמו מה עדיף. אמנם מי שהיה רגיל אחרת לא בקלות יוכל להפוך להיות אדם אחר במהירות עצומה, אבל עם השקעה, עבודה, חינוך עצמי בדרך לבית בכל יום, לאמן את עצמו במחשבה נכונה, יוכל לגלות עד כמה חייו משתנים לטובה, הוא מאושר, היא מאושרת, והחיים עולים על דרך המלך.